Day one! היום ראינו אצל סבתא, אנחנו עומדים לעלות על המטוס לז'נבה, עומדים לעלות על האוטו לכיוון נתב"ג, לכיוון ז'נבה. זהו. יש מהנחים בדרך, איפה התעופה? מגיעים לטרמינל. אבא, יכול להיות שנשרת בצהל פה, באלעד. יכול להיות. יכול להיות שתשרת מרמת הגולן ובעובדה ובאלעד. יס. כל מיני דברים. אנחנו כעת בשדה תעופה. אבא עוד לא הגיע מהחנייה, אז אנחנו קיבלנו פה המתנה. בן גוריון. עברנו את הבידוק, את זה של המזוודות. עכשיו אנחנו בשלב לפני הבידוק של התיקים and all shit. דיוטי פרי. קונים מלא שוקולד, כי יש 4 פלוס 1 מתנה. כן. אמרת את כולם? קנוי. On the plane. Everybody's getting ready for the take off. We'll arrive in approximately 5 hours. As cool as fuck. Musica mausniert. שומעים, אז הוא מוסיף לאמירה. לא, לא, לא. וואו, בייבי. And we're in the sky. הנה מוזיקה שם. אני מרגיש את חול. This is awesome. שמה. רגע, וחיריה, לא רואים. יפהפה. אנחנו בתוך ענן, אז תראו מה יוצא מהכנף. פס. אפור. עבר לו. אוי, זה אירופה. מאוד יפה. כל פולינה. כל פולין נחתנו, יערות, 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 נכנס הערות האלה, לא פחד אלוהים, אבל זה נחתם להם. מה, תראה? האירופה המכוערת ביותר, מלא בתים אפורים על רקע עננים. דמוחות, אנחנו עדיין באוויר, אנחנו עדיין באוויר, ו... נחתנו. מאוד נחתנו, תראו, הכנף. וואו. קל רואה, זה קל רואה. אל תסלם את זה. מה תיסע אחרי כולם, סיני תעשה היי. אמרנו טוב, יאללה. אז שילינו. אוקיי. סוויצרלנד. We're now waiting for the connection from the first flight to... אמא, איך קוראים לתחנה הזאת? למקום הזה? זיריץ'? זיריץ' to Geneva. That's it. מטוס שני מחלק אחד בשווייץ לשני. אני עושה יומן דרך. We got to our final destination in Geneva Airport. Kevin, could you please show me the way? The car. Turn, turn. אנחנו בדרך. באוטו, עם הווקי טוקי. שי צרפתי. בדרך לשמוניקס. מספר רכב שוויצרי זה לא שלנו. זה לא שלנו, אני יודע. אם היה לנו BMW. איקאה. שוכח שזהו. מספר שוויצרי.
עוד מעט עוברים... חייבת להקשיב לו, כי... אני מקשיבה כל הזמן. משוויץ לצרפת. כאן אימא צרפתי. נערה. שלט של פרנס אהד. אני חושב שאנחנו עוברים עכשיו לצרפת. שתי דקות, אבא. הנה, יש לנו פה פרנס. שתי דקות הייתה המנהרה הזאת. 2,500 מטר. שזה אומר דקה. שתיים. פיצול ימינה עד 3.7. 2,250 לצרפת. ביי. 2,000 מטרים. עלינו על הדרך הנכונה כנראה. גם עבר לצרפת, לא? מסתבר שזה היה הרגע המעבר לצרפת. בין סוויס לפרנס. בשלט הזה כתוב שמוניקס. קדימה. כבר טיפה מעריכים את הסוף. נהיה די קר. מתקרבים לסן ז'רווי, הנוף פה הוא של יער, כאילו זה היער הראשון שאני ראיתי בהמון זמן האחרון, יער. כביש מאוד מעניין ונטוש. פני שמאלה. קחו פה שמאלה. מה אתה אומר? כל פעם אני פספס מה שאתה אומר. אותו ראשון שראינו בא ממול ברבע שעה, חצי שעה האחרונה. לא חצי שעה. הגענו אל היעד של לגרון פנורמה. לא רואים טוב, אבל זה. מה? זה קומפלקס אחד גדול. נורא נחמד. בום. לאחר כל הנסיעה מיידעת. הלו. בחדר. יש פה הכל באמת. כל ארון מלא בכלים אחרים. אין לך, ילד פיזיקה עושה... ילד פיזיקה עושה יומן טיול. זה שהתיק הרחצה שלי איפה הוא... בסלון. נעלה, נראה את החדרים. ויש פה מדרגות. שתי קומות. חדר הורים, אמבטיה. נעלה למעלה. אמבטיה שנייה. הבנות החמודות שישנות כבר. חדר בנים. האומנם 1.50, שבשבילנו זה 2.50. אז התעוררתי לארוחה בבית המדהים הזה. בגד בשתי יורו, שתי שקל. אולי זה קריאה לזמן? חצי, חצי זה. בוא נראה איך הנוף השחור של אתמול בלילה נראה באור. וואו! וואו! לא, את לא בכיוון, נכון? אני לדעתי זה החנויה. כאילו, כן, תקיפי. אחרי הבוקר בדירה שלנו בסן ז'רווי, נצא לנסיעה לכיוון איטליה, דרך המון בלן. אני לא יודעת, אני לא רואה. זה סרטון? יש פה הר, שנראה מדהים בצורה בלתי מוסברת. אני רואה רק עד שם.
שם. עם העננים עליו. אוי, עכשיו אנחנו עומדים לעלות על גשר שהוא מאוד יפה. או שלא? אוי, הארנק שלי לא פה, אני צריך להוציא ארנק מהבגאז' לשלם. מתקרבים אל הגשר. פתאום נחשף לנו. פתאום נפתח לנו בעננים של... זהו, אז אוי. עצרנו משום מה, יש איזה פקק כלשהו, אבל עכשיו רואים את הקרחון הזה בצורה מדהימה. זה פשוט מדהים. פה על ההר יש מלא מפלים שעדיין זורמים. זה נגיד זורם, רואים את זה בעולם האמיתי. בכל אופן. גילינו שהמסעיות פה יותר גדולות וארוכות מבארץ, שימו לב. המסעיות פה הרבה יותר גדולות משבארץ. מה, זה לחברים שלך? אחד, זה נראה לי יותר חד. מצאנו עוד פעם יופי. אוקיי. גם היערות פה זה לא דבר כזה נורא. אפילו יפה. יש שיומו. יצאנו ממנהרה, וואי, אמא תראי את הקרחון פה. רגע, כשזה יעבור. הרגע יצאנו ממנהרה אנקיסטית שעברה דרך כל המונבלן. כן. אז הצד השני היה גשם ואפלולי ויצאנו לעולם חדש. יצאנו לעולם חדש. יפה יפה. אבא, אנחנו כבר באיטליה? אז אנחנו באיטליה. באיטליה. המכוניות שלנו, עכשיו פה יש מפל, אם אתם שומעים את זה הכל מהמפל הזה. לא ממש מפל, פשוט נחל שיורד ועושה רעש מאוד חזק ויפה פה. עכשיו אנחנו נוסעים כבר בעמק האוסטה, וזה באמת אחד המקומות הכי יפים שהיינו בהם בזמן האחרון. כרגע זה ירידה, יש פה רעפים באבן, שומעים מוזיקת פופ. אז אחרי יום שלם של נסיעות וקניות, קניות של איזה 4 שעות וטיולים וזה, הגענו לקסטל השני שלנו, שזה אומר שהיינו כבר באחד, ולזה לא מצאנו את הכניסה וגם אין לנו כל כך כוח, אז נסתפק בלצפות עליו. קראט סוף היום, we're still in Italy. הגענו לאחד הקירות האזורים האירופאים העתיקים היפים האלה, סורי. לילה שני הגענו הביתה אחרי יום מתיש באיטליה ובצרפת, שעברנו בו בין המעלות 10-27. בואו שמעו סיפור. כשהגענו לבניין עלינו במעלית ותראה הייתה חצי ישנה, אז ברגע שיצאנו, אז אבא אמר לתבל תורידי נעליים בכניסה לבית, יצאנו מהמעלית למסדרון של המלון ואז היא מורידה נעליים. אז כן. בוקר 2. יצאנו אל המסע לקראת הבלון ג'רווי. סיינט ג'רוויה. בלון ג'רווי. לכולנו קר, יש פה איזה 10 מעלות. קר לי. כאילו יצאנו באמצע הקיץ לחורף של פה. קר לי. יצאנו לבלון ג'רווי. פה במקום הקסום הזה. פה ריח מדהים, ריח הכי טוב שריחתי לחיים. בגטים טריים.
זה טריק הסט, ערך מהפלט. את זה נגיד אין לנו, בישראל. אין לנו מהבלון ג'רווי. אני רואה פה איזה צרפתי אחד, הולך עם הבגטים כהלכה. בונג'ור! אורוואר. בגלל ירדנו מתחת לעץ, אז אני יכול להמשיך לצלם אחרי הגשם. אבל, תראה לי. סמי כושר נעליים בצורה קרבית לפי טענתו. ואנחנו בפחד שיהיה לנו בעיה בלעשות את המסלול. יש לה כובע של המעיל. אבל אני מאמין שנסתדר. אני לא. בכל מקרה, גם אם לא נעשה טיול, ממש נחמד פה הקור הזה של איזה 5 מעלות. וגשם וקור. הגשם טיפה נרגע, אז אני אצלם לכם קצת. זה די סרט, כי אנחנו בגובה גבוה מאוד, יש פה ערים. תראו את ההר הזה. אני בשוק, לא רואים אותה למעלה. בשום צורה. תבלי שלנו, מתמודדת. סנאי מתלהב על זה שהוא המבוגר האחראי אליה. יוצא השן מהנשימה, שזה גם מגניב. איכשהו אנחנו מוכנים לזה גביר הזה. תבל! תעשי היי. כשתהיי בת 15, את תראי את הסרטון הזה ותהיי בשוק. כמובן הדרך שלי. אנחנו עדיין בטיול. יפה יפה, ההר הזה ברקע נותן מוטיבציה. אנחנו בשביל מאוד תלול. נחמד, יש פה נחל קטנצ'יק שזורם. וזהו! הנוף מאוד יפה. באמצע הקיץ. עכשיו. סוף יולי. וכולנו קופים. רגע חשבנו שכשנגיע למעלה, נגיע למקום כזה קפוא, בלי אנשים. אז טעינו, הגענו לאיזה סקי ריזורט. עם מלון, הנה המדרון שלו. רכבת, מסעדת בוטיק, רכבת. וקאבן קטן, רסטורנט, קפה. נורא נחמד. די חלומי, שם, רגע. אנחנו מחכים להגיע לנקודה שרואים את זה יותר טוב, אבל מה שהולך פה בנוף זה מדהים. יש פה עיזים. עכשיו חזרנו מהטיול שלנו, והוא היה מאוד מוצלח, הורדנו את המעילים, בגלל זה אני עם חולצה קצרה, וכולם תבלי איתנו והראל, ספרו איך היה לכם. היה ממש כיף, היה ממש כפוק, והידיים שלי אדומות. אז מוזר שבקיץ... זהו, יצאנו... בחורף ב... יצאנו מהקיץ, חזרנו, הגענו ל... שנייה טוב, תבל, תורך. אני הרגשתי ממש קר, בהתחלה בכלל לא רציתי, אבל בסוף גיליתי שזה באמת היה שווה לגמרי. מאוד שווה, קרבי. אמא, יש לך משהו לומר? כן, היה כיף. אם רואים בעצמה קדמית, הנה אבא לפנינו. עכשיו יש את כל העננים, אבל מקודם ממש היה הרים, שלג. אמא זה שלהם? כנראה, אני לא יודע. בוא נקפוץ ביחד. מה היה? איך המים? ובחוץ 10 מעלות, כמובן. לא לרוץ, מה לא הבנת? תבלי בלי לרוץ, בלי לרוץ. תקשיבו, היא קופצת לבד ואף אחד לא מסתכל עליה, זה לא נראה לי. אתה אומר להראל, תסתכלי, היא קופצת. אתה יכול לקפוץ איתה ושהראל תשמור. זהו? בדרך לעיר, בגלל שהיום זה יום העצמאות שלהם, והגענו דרך די מוזרה, דרך היער, אבל כן, זה הדרך. אז יש פה גשר יפהפה שעליו סיני נגיד עומד.
That's a very popular drink. קיצור, יש שם מפל קטן. Why do you find that curious? הגענו למדרחוב סון ג'רווי. מקום באמת מהמם. הוואי באווירה פה, זה משהו מדהים. ארסים פוצצים נפצים כבר חצי שעה. רק אומר שעשר ורבע בלילה ועדיין יש אור פה בפרנס. התחלתי את הסרטון כי היה קאונטדאון, אבל הזיקוקים לא באים. למי שלא יודע, יום העצמאות לצרפת, שמאז המהפכה הצרפתית הפסידה בכל המלחמות שלה, פלוס ביורו כדורגל שעבר. אתה רואה את זה? די, זה מה שהולך להיות? זה רק כמו אש, אבל אתה רואה לה... שים יד עליו. אנחנו מחכים על זקקים, כאילו בדיוק... רוצה לראות, יש שם קטנים. תחילים, ואחר כך עוד פיצוצים. כמו שהתחלות. או, יאה. איזה פי. אגב, אתם שם במצלמה נמצאים עכשיו 3 מטר באוויר. וחזרנו לגובה העיניים. אנחנו עומדים לצאת ליום הראשון ברחבלים, שיקחו אותנו לפסגות הרים, סיני פה, בלילה הקלתי פעמיים. התחלנו את הרכבל. רגע, זה המקסימום גובה עכשיו? לא, חצי גובה. אז איך הוא ממשיך? או שמחליפים. איפה? האומנם כפו פה, אבל בכל זאת החלפנו לקצר. משום מה חם. אנחנו באמצע המסלול, ותבל נגמרה, אז עשינו עצירה וכמה משחקים, ואז היא נרגעה. אנחנו הולכים, השאיפה היא להגיע לאיזשהו קרחון באזור ההוא. אבא חוזר ואומר שזה נראה כמו פרסומת של ליופלה.
אתה מסכים איתו שזה יפה יפה פה? אהלן, הגענו לשלג הראשון וסיני והללי עושים קרבות קטנים שלהם. תבל אגרה כוחות ואנחנו קרובים להר יותר מאי פעם. וואו, אהרן מחפש את שלג שם. בקיצור, אוקיי, אני בשוק טוטלי מהנוף הזה שהוא הנוף הכי יפה שאי פעם ראיתי. כולנו שרדנו את זה, זה פשוט מדהים. זהו, נעצור נאכל, גם קשה קצת לנשום, שם יש איזה נזילה קטנה, איזה מפל על שממשיך לשם. עברנו את הרכבל השני ואני בפחד מוות כי נכנסנו לענן ויצאנו מעליו. וואי, כפו פה. כשיהיה נוף אני אמשיך. או פאקינג יאה, זה כנראה מסלול סקי נראה לי, לא? לא, יש מסלול הליכה בשלג, יאב. שם זה העננים, כפי שאתם רואים. זה לא שלג. נראה לי שנעלה לתצפית. פאז'ו. וואו. כמו שאמרתי, אנחנו מעל העננים. רואים שם הרים מציצים. מפה שלנו. זה את אחד הדברים הכי מדהימים שעשיתי. במיוחד ששיא הקיץ. וכולם נשרפים שם בזיכרון. של מישהו. וואו, נהיה פה מערבולת בענן, אני מקווה שרואים את זה. אבל נהיה פה משהו מאוד רציני. וואו. או שזה פשוט ככה עננים נראים כשאתה רואה אותם זזים מקרוב. אוקיי. Serious shit. נגיעה, נגיעה. ארוחת שישי. תשמעו עוד. תנו לנה רגע, להתבשל. להבה למעלה, להבה למעלה, יד למטה, חכי, עצרי. תגיעו בברזל. לא, אל תשימי למפה. ארוחת שלמה, ברכה אלוהים ביום השני, מכל מלאכתו אשר עושה. וישבור את אלוהים ביום השני, מכל מלאכתו אשר עושה. עלינו על רכבת, על הטראם, בדרך להר שאנחנו הולכים לטייל בו. עלי פה, ההורים שם. למעלה של הרכבת. אנחנו נתחיל עכשיו מסלול שעיקרו ירידה. נקווה לטוב. אני חושב שזה יהיה קצת פחות טוב מפעם כי מסלולי ירידה תמיד כואבים ברגליים ופחות כיפים, אבל יפה יפה מה שהולך פה. ויש פה, הם הולכו, אבל היה פה עד 6 קטנים.
אנחנו פה בכניסה לאגוי דה מידי, ההר בין הגבוהים ברכס המון בלאן. אנחנו מחכים בתור, יש לנו כניסה לרחבל מספר 19 וכרגע זה מספר 15, כל 10 דקות נכנס אחד, כך שיש לנו איזה 40 דקות חכות. ההורים הלכו לבדוק. הלכו לבדוק. נחזור בהמשך. מיש. אין, אין עליה פוקוס, יאו. היא לא בזווית הנכונה בשביל האור. מיש. הנה, משקפי שרש. מיש. יצאנו מהרחבל בידי-מידי. עוברים במערה כי לא היה להם דרך אחרת לצאת מפה. לא שלא ראינו יופי כזה בימים האחרונים. הגענו פה, שכחתי לצלם, סיימנו את המסלול הענק שהיה לנו אחרי שעלינו לגוידי-מידי וירדנו לאמצע. עכשיו ירדנו בעוד רחבל למר דה גלאס, מערת קרח ב-1990 הייתה בגובה הזה והיא נמסה עד לפה. בקיצור, אנחנו נכנסים עכשיו, כמו שאתם רואים זה הכל קרח, כאן זורמים מים שהם יותר קרים מקרח. בואו תגעו. נחזור עוד מעט. החבר'ה פה רציניים והם עשו לנו קיר צבעוני. זה צהוב, אפילו שלא רואים, שם זה ירוק, שם זה כחול. סיניים אתם עושים תחרות להשאיר את היד על הקרח. תמל ניצחה. עשו פה פסל של לפי הנראה דוב מקרח. זה ממש מרשים מה שקורה פה, אנחנו פשוט הולכים במערת קרח. אנחנו בעצם הולכים על קרח מחוצה בשטיח, כאן זה חלק, כאן זה לא. יש פה איזה ארמון קרח כלשהו. ציור של אנשים בשלג. משהו אדום יפה. מיטה זוגית נראה לי מקרח. גבוהה כזאת, אולי קורסה. זה כנראה הכל קרח ממס. מאוד עצוב. לאט לאט הדבר הזה נמס. פעם הוא היה בגובה מטורף, עכשיו הוא רק בגובה הזה. הרי להצפה. עדיין במערה שקשה לתפוס שהיא עשויה מקרח. זה די מדהים. הכל בקרח, פשוט הכל. חזרנו לדוב ואנחנו בדרך חזרה. זה לא יאמן, קפוא פה, דרך אגב. למרות החולצות הקצרות. מה, כל שנה נדבר לראות? שלנו פה בבית שלנו בסונג'רווי. אז אנחנו שדים, כפי שאתם רואים יש לנו הרבה ציוד. אז עכשיו כולם בניקיונות. הגענו לאנסי, ואנחנו פה בכביש די חלומי ליד האגם. לא נראה לי שאפשר לטבול, אבא. אפשר, אפשר, בדיוק אפשר. כן. אה, בלי ידיים, זה מאוד. נכנסנו למוזיאון מיניאטורי, ולדברים שקשורים לקולנוע.
יש פה את המסכה של אחד הדמויות בנרניה. אנחנו נכנסים לחלק היפה. בואו נראה מאיזה סרט זה. כן, אז יש דברים אשכרה אוריג'ינליים, זה מהסרט The Perfume. ראיתם את הסרט? ההורים ראו. ראינו את הסרט וקראנו את הספר, זה אחד הדברים הכי מדהימים, הספר הזה. על מה הוא? הדבר הזה נבנה בשש חודשים. זה אשכרה סט מקורי של The Perfume, יש פה ריח מאוד חזק של בושם, שזה מוסיף. החלק הטיפה פחות, טיפה יותר מפחיד של הבושם. כאן הוא מראים ממה הוא היה מכין את כל הבושם שלו. ככה זה נראה בסרט? הוא היה רוצח נשים צעירות. עוד סט מהבושם. כמו בושמים. כל בקבוק כזה אשכרה מלא במשהו. גם של הבושם? יש פה המון דברים אשכרה אותנטיים מהסרטים. למשל, הבובה של האליאן, באליאנס, שממנה בנו את הדוגמה של איך שהוא נראה. בואו לפה, אבא, בואו. פה יש המון בובות. אם אתם רוצים, תזהו את הסרטים. זה אקסמן. בואו תנסו לזהות. איזה לון ריינג'ר. אז פה יש לנו תאום מהפיראטים הקריביים. יש פה כל מיני חרבות. המראה ממטריקס. זה המראה. הנה החרב של פיטר פן. הבחורצ'יק שלנו. בטמן. יש פה הכל. עשו פסל חירות דגל בשביל סופרמן. היא נרדמה פה. זה איליאנס. זה אמיתי. יש לו שני מסקטירים. מה יש לך פה? ספיד רייסר. יש פה את ארטו דיטו. זה לא ארטו דיטו. איפה הוא? איפה הוא, אבא? יש פה את C-3PO. רגע, יש פה את C-3PO. וואי, הוא נראה המקורי. איפה הוא המקורי? הוא המקורי. זה מג'וראסיק פארק. מצאתי את איליאן. זה עלה לי, יש סרט מאוד מפחיד, שהוא לא רגיל שלנו, שזה הרשע שלו. ואיירה חולה על הסרט. איירה? חברנו הטוב ממלחמת הכוכבים. יואב, זה אחד האנשים שמתחרים במרוץ. כן, אני זוכר. הוא מהמרוץ. מחכים לכל השאר שהגיעו לעולם, או שלא. זה קטנצ'יק. וואו. הגענו לכנסייה הריקה. או שלא. נכנסנו למסעדה. או שלא. הגענו לסטודיו. או שלא. חדר האוכל של המלון. או שלא. האולם הנטוש. או שלא. מוזיאון הדינוזאורים הגדולים.
או שלא? הספרייה העתיקה? או שלא? אולם עתיק? או שלא? אנחנו 7 מיליון. הגענו לנוטר דאם. זה לא המפורסם ביותר שזה נראה לי בפריז, אבל זה אחד מן הנוטר דאמים, והוא מרשים ביופיו. לפני הכנסייה נתגלץ. כזה כיף. הגענו למלונה של ג'יזוס. ג'יזוס קרייסט. מקום יפה יפה, אתה רואה את הציורים על הגג ואתה שואל את עצמך מי מת בשביל הציורים האלה? יצאנו מנוטר דאם והגענו לנוף מרהיב מאוד של כל ליון. אפשר לראות את העיר ואת הנער ואיך שכל הבתים אותו דבר, ואיך שיש פה בדיוק שתי בניינים גבוהים. הגענו לעיר יפהפייה. נראית כמו משהו מסרט. תורנו בארבע בבוקר אחרי היום שלום בפרמיר קלאס. אנחנו נטוס, ניסע לשוויץ, לג'נבה, לשדה תעופה. עברנו את כל הבידוקים, אנד שיט, ואנחנו עכשיו בגייט. לא עצרנו בדיוטי פרי כי לא היה זמן, כי היה מלא תורים. עכשיו המטוס שאנחנו עולים אליו מאוד מוזר. זה מטוס סוויס איירליינס רגיל, בלי הנקודות, וזה המטוס שלנו שרשום עליו יו, לא משנה, אבל לא מיוחד, יש עליו שטן או משהו. על המטוס, הבנות פה, אני וסיני צ'וק פה, ועוד מעט יושב לידי איזה שמן אחד. זה המטוס שאנחנו טסים עליו, יש לו עיצוב מאוד אקסקלוסיבי. פספסתי צילום, אבל היום טסנו לבלגיה, וכל היום היינו בפארק מים כחלק בין הטיסות שלנו. עכשיו אנחנו אוכלים במסעדה איטלקית. נצא לדרך לטיסה האחרונה. אז שנטוס, עברנו את הבידוק הביטחוני וזה היה ממש כיף, כי לא היה לנו את המזוודות על הראש, אז לא היינו צריכים לעבור את הסיפור שלהם. עכשיו נלך לגייט ונעלה על המטוס ה... זה. נגמר, חזרנו לבית המאפן שלנו. לסיכום, היה טיול מעולה. ניפגש בהמשך.